כשקוראים את ויטנברג, כשקורה הדבר עם ויטנברג, כן. הוא קיבל הוראה מגרמנים למסור את ויטנברג. כי ויטנברג נתפס לא כנציג FPO, ולא כקומוניסט, בגלל בגידה שמפלגה קומוניסטית בעיר. גם בשבילנו זו הייתה הפתעה, כי אנחנו לא ידענו שהוא מפקד שמפלגה קומוניסטית, לא מפלג, מזכיר המפלגה הקומוניסטית בווינה. לא רק בגטו. כן. וזה בשבילנו היה מאוד קשה גם להקל, שעם כל היחסים הקרובים, לא ידענו שהוא בתפקיד כזה. ובאותו תפקיד כזה, כשנתפסה, נתפס חטא בווינה, אחד מהנתפסים מסר את שמו, שהוא המפקד FPO, תוך עינויים, ואז גרמנים דרשו אותו בלי לדעת על FPO. זהו, מסר שיש קומוניסט בגטו. כן, אבל בלי לדעת על FPO. ואז הגרמנים חיפשו אותו כפרט, כוויטנברג. הוא הזו זמן עם חברי המטה לגנץ. ו-43. ובזמן השיחות נכנסו אנשי גסטאפו ליטאים, שאלו מי זה ויטנברג, גנץ ראה עם מי זה ויטנברג, שמו עליו שרשראות והוביל אותו לכיוון השער. אנחנו היינו מתגייסים כל פעם שמישהו מאיתנו היה הולך למפגש עם מפקדת הגטו. ועמדנו על המשמע גם אז. והחברה הזאת שליוותה אותנו, היא אמרה לי שירי נא את שמולקה קפלינסקי. יש לי מכתב משמולקה, נתתי אותו לדינה פורט, העתק ממנו, שהוא כותב לי מווילנה לפני כמה שנים. היינו שלושה הרי ששחררנו את ויטנברג. הוא מזכיר, זה היה תיאני ובחור בשם יאשקה רף, והוא. יש כל כך הרבה... אולי תספר גם לנו. כן, יש כל כך הרבה סיפורים על זה, הוא אומר, בוא תעלה את זה בכתב, ושידעו מה היה ומי היה. טוב, זה היה די פשוט בסך הכל. ברגע שראינו שמובילים אותו, התנפלנו על השוטרים, נתנו להם מכות, שחררנו אותו, וזה הלך מהר מאוד. חתכנו לו את השרשראות, והסתרנו אותו. ואז מתחיל כל הסיפור. אני אפילו חייתי כשהוא קרא את כל היהודים שיבואו לחצר הגטו, ובאו המונים, חצר הייתה מלאה, אני גם חלקתי לשמע. והוא ממש חיסית את היהודים נגדנו. הוא אמר, הנה הגטו, עובר תקופה שקטה, ויש סיכויים, החזית מתקדמת, יש סיכויים שנשאר בחיים, ובגלל כמה פוחזים, הגטו עומד בסכנה, ויכול להיות שיחוסל. ואז ממש הוא עורר זעם של יהודים נגדנו. כן. זעם, זעם עצום, גייס את כל ה... אנחנו קראנו לכם השטארקה. כן. זה כל העולם התחתון. עולם התחתון היהודי. היהודי. ואת המשטרה, והם יצאו נגדנו, חיפשו אותנו, ואם מצאו, זרקו אבנים וחיכו, וברוך אפילו נפצע, ולא רק ברוך נפצע. כן. ואז היה עימות נורא קשה בינינו ובין כל הגטו. וכל הגטו זה היו גם הורים של חברים שלנו, שמצד אחד היו... לא אני, כי לי לא היו הורים, אבל היו בנים שבני וילנה, שנולדו וילנה, שההורים היו גם בגטו, ואימהות צעקו על הילדים, מה, איך אתם יכולים להקריב אותנו בשביל השטויות שלנו? את יודעת את הסוף, הסוף היה... ספר אבל לכולנו. טוב, הסוף, אני לא הייתי בישיבה ההיא כשזה קרה, אבל אני שמעתי את זה מפיו של אבא קובנר, שהוא ברגע מסוים אחרי לחץ הלך למטה של המפלגה, ומטה המפלגה אמר לו, אנחנו לא נתנגד אם אתה תתמסר, אבל ההחלטה צריכה להיות במטה של FPO.
ומתי ה-FPO לא רצה להחליט, והוא הוציא את האקדח שלו ומסר אותו לאבא קובנר ומינה אותו כמחליף שלו, ויצא לרחוב והתמסר. אברהם סוצקבר אמר לי פעם שהוא ראה אותו הולך, וכמו משורר מגדיר דברים, הוא אומר, כך כפי שהוא הלך לכיוון של השער, הוא נכנס להיסטוריה.